שלום, וברוכים הבאים לשיחת המשקיעים של מליסמון בע"מ, בנושא הדוחות הכספיים לרבעון השני של שנת 2025. לידיעתכם, כל משתתפי השיחה אינם במצב האזנה בלבד. במהלך השיחה ניתן לשלוח שאלות בצ'אט. אנא ציינו את שמכם ושם החברה שלכם לפני השאלה. לאחר סקירת המצגת של החברה תינתן התייחסות לשאלות. לכן, מפגש זה מוקלט. ההקלטה תועלה בהמשך לאתר החברה. נמצאים איתנו היום מר אופיר שריד, מנכ"ל החברה, מר אורן הילינגר, סמנכ"ל הכספים של החברה. לפני שאעביר את רשות הדיבור למר שריד, ברצוני להעביר מספר דברים. שיחה זו אינה מהווה תחליף לעיון בדוחות החברה המתפרסמים במאגנה. המידע שיימסר במסגרת שיחה זו אינו חורג מהמידע שנכלל בדיווחי החברה לציבור, ואני מפנה את כל המשתתפים לקרוא בעיון את דיווחי החברה הכוללים את הגילוי הנדרש והמלא אודות פעילות החברה בהתאם לחוק ניירות ערך. שיחה זו אינה כוללת כל המלצה או הצעה לרכישה או מכירה של ניירות ערך של החברה. במסגרת שיחה זו נתייחס גם ליעדים עסקיים ולתוכניות של החברה ביחס לפיתוח עסקיה בעתיד. יובהר כי יעדים ותוכניות עתידיות מהווים מידע צופה פני עתיד כהגדרתו בחוק ניירות ערך, אשר מעצם טבעו הוא לא ודאי ועשוי לא להתממש או להתממש באופן שונה מתוכניות החברה. זכות הדיבור מועברת כעת למר שריד. בבקשה. בוקר טוב לכולם, למי שלא בחופש, אני מבטיח מצגת מאוד מעניינת. נתחיל. מבחינת כרטיס הביקור של החברה, אז דברים מהותיים שהשתנו במהלך התקופה האחרונה. שיעור ההחזקות של עופר השקעות, של ליאורה עופר עלה, ראיתם את זה במהלך השנה האחרונה. היא הוסיפה עוד 4% את ההחזקות שלה, וכרגע ליאורה מחזיקה כ-51% מהחברה, הציבור 49%. עוד דבר זה בהיבט של האקוויטי, בהיבט העסקי, מסתכלים על שיעורי התפוסה, אז גם פה יש גידול, אנחנו נדבר עוד הרבה על שיעורי התפוסה בהמשך, גם קניונים, גם משרדים, ובאופן כללי על השטחים המנוהלים שלהם. נתחיל עם השקף, אני חושב שאחד הכי חשובים כרגע בדיווח העסקי שלנו, שזה הניתוח של הפדיונות שרשמו בעצם החנויות בקניונים במהלך המחצית הראשונה, או ליתר דיוק במהלך 5 חודשים הראשונים של שנת 2025. ובואו נתחיל לצלול לתוך העניינים, מה התובנות שאני רואה פה מתוך השקף הזה, ואני אשתף אתכם בהם. קודם כל, זה מדדים תפעוליים, אז לקחנו בחשבון 5 חודשים ולא את חודש יוני, כי חודש יוני היה שליש ממנו סגור, שליש סגור, זה גם שליש פחות פדיונות, זה לא מעיד על כלום, תכף נראה גם למה, על ההמשך, אלא נהפוך הוא, ולכן כשאנחנו מודדים רגע אחד מה המצב התפעולי של הקניונים במהלך המחצית הראשונה של שנת 2025, אנחנו משווים אותה רגע אחד לשנת 2023 ולשנת 2024, שהייתה שנה עוצמתית מאוד בפדיונות שלנו, דיברנו על זה רבות בשנה קודמת. אז אם אני משווה רגע אחד מה קרה במהלך 5 חודשים האחרונים בשנת 2025 בהשוואה לשנת 2023, אנחנו רואים גידול מאוד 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 משמעותי של 14% בסך החנויות שמרכיבות את הקניון, למעט בתי הקולבו, קולנוע וסופרמרקטים, שנקרא להם חנויות ייעודיות. אבל הקניון עצמו גדל בפדיונות ב-14.5%, ובסך הכל עם חנויות ייעודיות אנחנו מדברים על 11%. עכשיו זה גידולים מאוד משמעותיים במהלך של שנתיים, מ-2023 לשנת 2025, כשהמצב הגיאופוליטי פה לא היה טוב בשנתיים האחרונות. אנחנו מדברים על מלחמה, התמשכות המלחמה, גם ל-25 ואולי התמשכות נוספת, גם במחצית השנייה של 2025, אפילו עמוקה יותר. אנחנו מדברים על שיעורי מע"מ שעלו, התייקרויות כלכליות, ובמיוחד אנחנו מדברים על הרבה יותר יציאת אזרחים מחוץ לארץ. יש גידול של יותר מ-50% בין יציאת אנשים ישראלים לחו"ל בין שנת 2025 במחצית הראשונה למחצית המקבילה בשנה קודמת, מ-2.2 מיליון לכמעט 3.5 מיליון איש. זה מאוד מאוד משמעותי, זה גידול של 50% שבעצם קונים במקומות אחרים, ובעצם משקפים לנו את התחרות הגדולה שאנחנו נמצאים בה. התחרות שלנו היא תחרות גלובלית,
היא לא מקומית והיא לא האינטרנט, היא הרבה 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 יותר משמעותית, התחרות הגלובלית והרבה הרבה יותר יצוא לחו"ל, ולמרות כל הדבר הזה אנחנו מציגים פה את הגידול המשמעותי ביותר שראינו בפדיונות. לפני הישיבה, לפני השיחה היום, הסתכלתי קצת על נתונים מלפני 5 שנים, לפני הקורונה. הגידול הפדיונות שהיה, דוגמה, ב-2019 היה 2.5%, והגידול הפדיונות בחנויות האופנה היה גם 2.5%, 2.7%. אנחנו רואים פה גידול באופנה והנהלה של 16% ברמה של שנתיים, כלומר 8% בשנה. זה מאוד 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 דרמטי ומשמעותי, במיוחד לאור המצב כמו שאמרתי עכשיו, ולאור זה שעברנו את מה שעברנו גם ב5 שנים האחרונות. אז זה ככה באופן כללי לגבי הפדיונות. ואם נצלול רגע אחד בנושא של הפדיונות, אז נטפל רגע אחד במה שקרה בעצם ממתי שחזרנו מהמלחמה עם איראן, שנמשכה במשך 12 ימים, שבהם הקניונים היו סגורים. אז בעצם, כמו שהערכנו גם אז, אני חושב שגם השוק העריך את זה, והוא העריך נכון, שתהיה חזרה ותהיה חזרה מאוד משמעותית, ואנחנו רואים גידול מאוד משמעותי בפדיונות ממתי שנגמרה המלחמה ונפתחו מחדש הקניונים. יש זינוק של 15% בגידול בפדיונות עד היום, וכשאני מסתכל רגע אחד את אוגוסט, את תחילתו של אוגוסט, ה-13 הימים הראשונים של אוגוסט, יש גידול מטורף, יש גידול של 25%. למרות כל יציאת האנשים לחו"ל ולמרות כל מה שאמרנו למצב הגיאופוליטי, אוגוסט הוא חודש מפוצץ כרגע בקניונים, מה שמחזיר לנו בעצם את כל הפדיונות שנעלמו במלחמת איראן או את רובם. אני מניח שהדבר הזה, הפער הזה ייסגר במהלך חודש אוגוסט ואולי תחילתו של ספטמבר. אז זה המצב. עכשיו, לגבי עוד מילה על התחרות, כי זה המקום אני חושב שנכון לדבר עליו, ודיברנו על זה גם בפונים הקודמים. היו חששות מפתיחת ביג לילות, והשווינו את זה גם לפתיחות של קניונים נוספים שהיו בעבר, לכמה זמן בעצם הם השפיעו על השוק, ואיך כל זה מסתדר עם רמת אביב או עם קניונים נוספים בסביבה. אז אני יכול להגיד שעכשיו בערך 5 חודשים אחרי שנפתח גלילות, אין שום השפעה ביולי ברמת אביב, בלי לספר יותר מדי נתונים ספציפיים על חנויות כאלה ואחרות, אבל החנויות הגדולות ביותר ברמת אביב והמוצלחות ביותר ברמת אביב, הם חזרו למספרים של יולי שנת 2024, שמראש אנחנו רואים שהיה מצוין והיה הרבה יותר משמעותי מ-2023, וגם המסעדות, המסעדה הכי גדולה והכי נחלקת ברמת אביב, אם תלכו לשם עכשיו, כבר עכשיו יש שם תור, ולצהריים כבר לא לכם מקום ישיבה, והיא אותם פדיונות אפילו קצת יותר, ממה שהייתה ביולי שנה קודמת. מילה אחרונה לגבי רמת אביב, בסך הכל ביולי נכנסו לקניון 99% מכמות האנשים שנכנסו בשנה קודמת בחודש יולי, ואתמול שברנו שיא כל השיאים של רמת אביב, נכנסו אתמול ביום רביעי 25,000 איש לקניון, שזה גידול של 11% לעומת מה שהיה ביום רביעי בשבוע שעבר. נתונים מאוד מאוד חזקים, אנחנו מאוד מאוד גאים בהם, ויש לנו עוד הרבה בשורות ברמת אביב, שבקרוב ייפתחו שם עוד 2 חנויות במקומות שהרחבנו, ההרחבה מתקדמת למעלה, הפוד קורט גם כן מתקדם, ועוד מעט ימסרו לסוחרים לתחילת עבודות, וכמובן כל נושא היוקרה, חנויות שהוצאנו שפחות יוקרתיות, ייכנסו חנויות חזקות אחרות בתחום של היוקרה, וכבר התחילו עבודות, העבודות התחילו החודש וימשכו בחודשיים-3 הקרובים, ורמת אביב אנחנו הולכים אותו פשוט למקום הרבה יותר יוקרתי, גם קודם היה יוקרתי אבל עוד יותר יוקרתי. אם נסתכל בשקף הבא, גם שקף תפעולי, עסקי מאוד מאוד חזק, אנחנו רואים שיעורי גידול מאוד משמעותיים בחידושי חוזים ואופציות. עכשיו אני אסביר רגע את השקף הזה כי הוא מורכב מהרבה מאוד פרטים. אז קודם כל מדובר על, בשורה הראשונה אתם רואים את מספר החוזים, הסכמו את כל השורה הראשונה, מדובר כ-350 חוזים, אנחנו בערך מחדשים בשנה כ-700 חוזים, מתוך 2,500, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על NOI,
של מלסרון הוא NOI מרוענן, כלומר הוא חי, לא מחוזים שנחתמו לפני 15 ו-20 שנה, אנחנו חותמים על 700 חוזים בשנה, במחצית הזאת חתמנו על 350 חוזים, כאשר מבחינת הגידול בדמי השכירות, אז אנחנו רואים שבחוזים חדשים במסחר, גדלנו ב-27% בדמי השכירות, זה נתון מאוד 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 גדול ומשמעותי, גבוה, סליחה, ומשמעותי, לא כל רבעון זה כאיזה מספרים, אבל אנחנו כבר רואים תקופה מאוד ארוכה, הייתי מגדיר אותה כבר 4 שנים, של שיפור משמעותי בחוזים חדשים, ופה זה נובע 27% ממספר קניונים גדולים שלנו, בפתח תקווה, ברחובות, בבאר שבע, בגרנד, שהרכיבו בעצם את החוזים החדשים האלה שחודשו בתנאים של כמעט 30% לעומת המחיר שהיה קודם, וגם בחידושי אופציות אנחנו רואים גידול מאוד יפה של 4%, שזה גם רוב המימושים שיש לנו, זאת אומרת 200 חוזים יש שם בחצי שנה, 400 בשנה. גם במשרדים אנחנו רואים שיפור מאוד יפה, 2% במימושי אופציות, זה דרמטי לחלוטין, 29% בחילופי שוכרים, גם פה לא הייתי לוקח את זה רגע אחד, שזה הבנצ'מרק, וזה מכאן ואילך, יהיה מדובר בחוזה משמעותי, שאפשר להגיד, הפסקנו עבודה עם חברות שמזכירות על בסיס קצר את המשרדים, כי הלקוחות הקיימים שלנו באותו מתחם, שזה פארק עופר בפתח תקווה, היו צריכים להתרחב, אז במקום להחזיק משרדים לזמן קצר, דרך כל מיני חברות שזה הדרך התפעולית שלהם, הרחבנו ולקחנו את הקומה שלהם, קומה מאוד מאוד גדולה, עבור לקוחות שמאוד גדלו במתחם שלנו. השמות, אתם מכירים אותם, יש לנו שמות מאוד חזקים וגם נגיע אליהם בהמשך. ובחלק התחתון אנחנו רואים בעצם את החוזים החדשים שחתמנו ביבנה ובנוף הגליל, במקומות חדשים שאנחנו משווקים אותם וגם בלנדמרק, שיוסיפו לנו עוד כ-42 מיליון שקל בשנים הבאות, קרובות, מחוזים חתומים שחתמנו. ואם משכללים את הכל ביחד, ומערבבים את המסחר עם המשרדים ואת המימושי אופציות עם החוזים החדשים, אנחנו מקבלים גידול ריאלי של כ7% בחוזים חדשים וחידושי אופציות, שזה נתון מאוד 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 חזק ואנחנו מאוד גאים. נתקדם למשרדים. במשרדים יש לנו בניהול, תחת ניהולנו כ500,000 מטר מרובע, עם שיעורי תפוסה מאוד מאוד טובים, אפילו עלו קצת במהלך הרבעון הנוכחי, ואני רוצה להגיד מילה אחת על ה-NOI ברבעון. אנחנו רואים רבעון של 104, אני זוכר לפני שני רבעונים אמרנו אנחנו קרובים לעבור את ה-100, אז הנה כבר עברנו את ה-100 מיליון לרבעון, זאת אומרת זה קצב שנתי של מעל 400 מיליון שקל, וגם פה הסתכלתי, הצצתי בבוקר לפני השיחה שלנו בנתוני 2019, ואני לא מעלה את השאלה כי אתם לא יכולים לענות, אז אני כבר אגיד לכם שלפני 5 שנים, טרום הקורונה, היינו בחצי. היינו ב-220 מיליון שקל NOI בתחום של המשרדים, שאמרו שהתחום הזה מאוד מאוד תחרותי, ואנשים עוברים לעבוד מהבית, וגם שחזרו לעבוד מהבית, לא חזרו לעבוד את כמות הימים במשרדים, עד היום דרך אגב, ושיש תחרות מאוד מאוד גדולה במעגלים השניים והשלישיים של תל אביב, ועל אף כל זאת, כסף אמיתי, NOI, הכפלנו את כמות ההכנסות שלנו מהתחום של המשרדים. צד ימין אתם רואים את הלקוחות, זה לא רק שהשכר דירה הכפיל את עצמו, מדובר פה בלקוחות מאוד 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 חזקים, כלומר שיעורי היוון משוקללים שאנחנו רואים של קצת פחות מ7%, לדעתי לא משקפים את רמת האיתנות של השוכרים שאתם רואים בצד ימין, כך שגם בנתון הזה אנחנו מאוד מאוד גאים. אם נסתכל על לנדמרק, שזה פרק של המשרדים במלסרון, אז שמנו היום פה בשקף, שקף מאוד מעניין ואני אדבר עליו. זה לא רק שאנחנו גאים בכל חבורת
ההייטק והסייבר והפיננסים שנמצאים שם, שמאכלסים את כל הבניין במלואו, גמרנו לאכלס ולחתום כל החוזים, 100%, אין מטר אחד שלא חתום בחוזה בלנדמרק, ואנחנו מדברים על 100,000 מטר. יתרה מזה, גם מטא שלקחו במקור 20 קומות ואמרו שהם לא נכנסים לשבע קומות ועשו שיווק עצמי לנסות לשווק את הקומות, את שבע הקומות שהם לא נכנסו, אנחנו נכנסנו לנושא הזה, וכל הקומות של מטא שהם לא ישבו בהם, שהם קיבלו אותם אך לא פתחו אותם ליום אחד, אוכלסו מחדש עם חוזים מולנו. זה לא סאב קונטרקטינג, זה חוזים ישירות מול מליסרון, ולכן אין גם תחרות מבפנים, אין תחרות מבית, וכל החוזים שחתמנו בשבע קומות האלה של מטא הם בשכר דירה יותר גבוה ממה שהיינו אמורים לקבל במטא ומה שקיבלנו במטא עד שנכנסו הסוחרים החדשים, והם מאוד חזקים ומאוד טובים. לא רק זה, בגלל שמיצינו כבר את הבניין הזה, האפשרויות שנפתחות לבניין B עכשיו הרבה יותר רחבות, ויש, אנחנו אומרים משאים ומתנים על בניין B, אבל הן היום הרבה יותר משמעותיות, כי יש חברות שכבר פה היום נמצאות ב10,000 או ב15,000 מטר, שרוצות להתרחב, שזה נורא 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 משמעותי, ואנחנו מאוד מאוד גאים לזה. חוץ מזה, יש לנו עוד פרויקטים בהקמה, בהיקף של כ-60,000 מטר בתחום של המשרדים, ו-NOI הצפוי מהם, הראו 52 מיליון שקל. זאת אומרת, ההתרחבות בנושא הזה, במיוחד בתחום במרכז תל אביב, ובעוד שני פארקים שאנחנו מפתחים אותם בצורה משמעותית, שזה יוקנעם וטירת הכרמל, עובד מצוין. אם נחזור רגע אחד למה החברה מתעסקת, אז יש לנו, דיברנו על הקניונים, דיברנו על המשרדים, והחל מלפני שנתיים ומשהו גם אנחנו עוסקים בתחום של המגורים, ומלפני חצי שנה אנחנו 100% במגורים דרך חברת אביב מליסרון. אז באביב מליסרון כיום יש כ3,000 יחידות דיור למכירה. המספר שהיה פה לפני הרבעון, לפני שזכינו בשדות דוב, היה פחות 320 יחידות, סביב 2,600-2,700 יחידות דיור. הזכייה בשדה דוב באמת מעשירה את הפורטפוליו של הנכסים שלנו בתחום של המגורים, בלוקיישן שאנחנו מאוד מאוד מאמינים בו, אחד הלוקיישנים הטובים ביותר שיש במדינת ישראל, על חוף הים, מתוכנן בצורה בלתי רגילה. כבר אנחנו בחרנו שם אדריכל, ואנחנו מקדמים מאוד יפה את הפרויקט. אני מניח שתוך שנתיים, שאנחנו נגיע לזה שהקרקע תימסר לנו, כבר נוכל להתחיל את הביצוע. מעבר לזה אנחנו מתקדמים בנושא של התחדשות עירונית. אתם רואים שבעצם הפאי הזה מחלק בין התחדשות עירונית כשהחתימות הן מעל 67%, מה שמתחת ל-67% לא מופיע פה. רק אני אגיד שמתחת ל-67% יש עוד 5,000 יחידות דיור שאנחנו צריכים לבנות ולבצע, חלקם ילכו לדיירים, כך שבסך הכל אם אני מסתכל על אביב מליסרון, אנחנו מדברים על כ10,000 יחידות דיור בשלבים כאלה ואחרים, כאשר מחצית מזה זה בשלבים של מעל 67%, או שזה קרקעות שלנו, שאנחנו כמובן לא מחכים לאף חתימות. באופן כללי, אביב מליסרון מתקדמת מאוד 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 יפה, גם בזכייה בפרויקטים של התחדשות עירונית, זכינו בשני פרויקטים של התחדשות עירונית, הם לא רואים אותם פה, כי זה כמובן מתחת ל-67% כרגע, ובקרקע חדשה, כמו שהזכרתי, בשדה דוב. חוץ מזה אנחנו מעבים את מחלקת התכנון, את מחלקת הכספים, את מחלקת הרישוי, את ההנדסה בחברת אביב מליסרון, כדי שהיא תוכל לתמוך את הכמות הפרויקטים המאוד משמעותית שנכנסת לעבודה. אנחנו מדברים על היום בביצוע כ5 פרויקטים, זה בעצם השבוע הראשונה, ועוד 5 פרויקטים נוספים שיכנסו לביצוע בטווח הקרוב של החודשים הקרובים. ובואו נדבר מילה אחת על הנושא של מחירות. בסך הכל בפרויקטים שאנחנו יצאנו לשיווק, מכרנו כשליש מהדירות, כלומר אנחנו מסודרים מבחינת ליווי בנקאית וגם מבחינת ההתקדמות שלנו במחירות בפרויקטים, שחלקם עדיין לא, מה שנקרא, הבתים הישנים עומדים
על תילם, הסתדרות ה' לדוגמה, והסתדרות ד', עוד לא, אפילו לא פירקנו את מה שקיים שם כרגע, ג' כן שברנו, אתם רואים את זה למעלה בצד שמאל. כך שיש עוד הרבה שנים למכור, אבל אנחנו מכרנו כבר שליש מסך המכירות שלנו. זה נכון שבמהלך מחצית השנה הראשונה קשה, לא קל בכלל בתחום של המכירות, אבל אנחנו מרגישים די בסדר עם זה שכבר מכרנו שליש זה ומוכרים. יולי כבר אנחנו מרגישים התעוררות מחודשת. בסך הכל מכרנו כ-60 פלוס 20 בקשות רכישה, אז פחות או יותר 80 יחידות מתחילת השנה, ואנחנו ממשיכים לעבוד בזה. כמו שאמרתי, מה שחשוב לדוחות זה לא רק המכירות, זה גם היקפי הביצוע, והיקפי הביצוע מתקדמים. על אף שהתוכניות באופן כללי בביצוע, בין אם זה בביצוע במלסרון קניונים משרדים, או בביצוע דרך אביב מלסרון, שזה המגורים, אנחנו מתכננים משהו אחד ובסוף יוצא קצת יותר בדיליי. יש רגולציה מאוד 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 כבדה, שעל אף שהחברה עושה את כל מה שהיא יכולה לעשות, אבל גם חברות אחרות עושות אותו דבר, והרגולציה מאוד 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 מחמיתה בקבלת אישורים והתחלות בנייה, אבל מתמודדים, מקסימום זה לוקח עוד חודשיים שלושה. נתקדם. מבחינת התוצאות הפיננסיות, אני אעביר את רשות הדיבור לאורן, ונורא אליכם בהמשך. תודה אופיר, שלום לכולם. אני אזכור את התוצאות הפיננסיות שלנו. אחרי פרסום הדוחות היום בבוקר, פרסמנו דוחות לרבעון השני, למחצית הראשונה, דוחות טובים מאוד. אנחנו סיימנו את הרבעון עם רווח נקי של 437 מיליון שקל, בהשוואה ל-359 מיליון שקל ברבעון המקביל אשתקד. מחצית עם רווח של 674 מיליון שקל, לעומת 603 מיליון שקל ברבעון המקביל אשתקד. הגורמים לגידול ברווח, קודם כל גידול בשורת ההכנסות ובשורת הרווח הגולמי והתפעולי. אחר כך היה לנו גם שיפור מסוים בשערוכים. השערוכים השנה הסתכמו ברבעון, הסתכמו ב-386 מיליון שקל. הגידול בשערוכים נובע מגידול ב-NOI, גם כתוצאה מחידושי חוזים, מימושי אופציות בעליות מחיר, גם כתוצאה מעליית המדד. השמאי שקלל את העלייה ב-NOI ללא שינוי בשיעורי היוון. שיעורי היוון נשארו ללא שינוי. השפעה נוספת, ירידה קלה בהוצאות המימון. הוצאות המימון ברבעון הזה היו מעט יותר נמוכות, כי המדד היה מעט יותר נמוך משנה שעברה. במחצית היה מדד של 1.6% מול 1.9% בשנה שעברה. בשורה התחתונה רווח נקי של 437 מיליון ש"ח. ה-NOI שלנו מנכסים זהים, 382 מיליון שקל ברבעון, 766 מיליון שקל במחצית השנה. NOI חלק הבעלים 394 מיליון שקל ברבעון ו-790 מיליון שקל בשנה. הגידול ב-NOI יחסית לתקופות המקבילות נובע שוב מאותם שיפורים וחידושי חוזים ומימושי אופציות, עליית המדד וגם האכלוסים, המשך האכלוסים שהיו לנו הן במגדל A לנדמרק, גם בפארק עופר איסט בפתח תקווה. ה-NOI הרבעון עמד על 394 מיליון ש"ח, יכול היה להיות גבוה יותר אילולא ההשפעה של אותם 10 ימים בהם היינו סגורים. זה השפיע, אמנם באופן שולי, אבל כן השפיע על תוספות הפדיון ברבעון הזה. בנוסף, השיפוצים הנרחבים שאנחנו מקיימים בעופר רחובות ובעופר רמת אביב, במהלכם אנחנו סוגרים חנויות לקראת הרחבה ועלייה ב-NOI, גם השפיעו מעט ברבעון הזה. ה-FFO עומד כבר על 304 מיליון ש"ח, יותר גבוה מהרבעון הקודם, יותר גבוה מהרבעון המקביל, גם בכ3%. במחצית אנחנו ב-602 מיליון ש"ח. הגידול ב-FFO כמובן זה נגזרת של הגידול ב-NOI. בנוסף, ובהמשך למה שדיברנו עליו ברבעון הקודם ראינו עלייה זמנית במס השוטף שצפינו שתתמתן במהלך השנה, אז בהחלט ראינו את ההתמתנות הזאת במס השוטף ברבעון השני, מעט פחות מס שוטף, תורם גם לגידול מסוים ב-NOI, כאמור 304 מיליון ש"ח ברבעון. על הפדיונות אופיר נגע בהרחבה, אין מה לחזור.
תזרים בפעילות שוטפת שלנו, ללא פעילות המגורים, 569 מיליון ש"ח במחצית, ברבעון 327 מיליון שקל, 327 מיליון שקל, הגבוהה ביותר מזה שנים ארוכות, אם לא בכלל. אם נוריד את השפעת פעילות המגורים ברבעון, אנחנו ב-284 מיליון שקל. אני מזכיר שפעילות המגורים באופייה, השקעה בזמן צמיחה, כשמשקיעים במלאי, כשמשקיעים ברכישת קרקעות, היא תזרים שלילי מפעילות שוטפת, מה שמוריד בסופו של דבר במאוחד את התזרים מפעילות שוטפת. אבל סך הכל הכיוון הוא עלייה. שיעורי התפוסה יציבים וגבוהים מאוד, 99% בקניונים, מעל 95% במשרדים. היקף הנדל"ן להשקעה גדל במחצית הזאת ב-700 מיליון שקל. שתי סיבות לגידול, סיבה ראשונה, השקעות שאנחנו מבצעים בנכסים, המשך בני הנכסים, תרמו 300 מיליון שקל, והשערוכים שהזכרתי קודם עוד 400 מיליון ש"ח, בסך הכל 26.4 מיליארד ש"ח, סך נדל"ן להשקעה. ה-LTV שלנו, שיעור המינוף ממשיך לרדת, עם אביב מליסרון בוויין ליין קונסולידיישן, אם מסתכלים על אביב מליסרון כהשקעה, ה-LTV כבר מתחת ל-42%, אם אנחנו מאחדים את פעילות אביב מליסרון, שבאופייה היא ממונפת יותר, כמו כל פעילות מגורים, גם אז אנחנו בשיעור LTV נמוך של 44%. הריבית האפקטיבית המשוקללת שלנו, 2.37%, יציבה, שימו לב ברבעונים האחרונים. אגב, היא משקללת חוב צמוד וחוב שקלי, רוב החוב צמוד. אם נניח מדד רעיוני על הרכיב השקלי, ונמיר את הכל למונחים ריאליים, צמודים, אז הריבית האפקטיבית שלנו היא 2.21%, צמוד מדד. ה-FFO שלנו, הזכרתי קודם, יש כאן ניתוח מלא, חשוב לציין שברמה השנתית אנחנו מעל 1.2 מיליארד שקל. אתם רואים פה שוב את הגידול מול השנה שעברה, במונחים שנתיים, מעל 1.2 מיליארד שקל. עם פרסום הדוחות, הכרזנו על חלוקת דיבידנד, דיבידנד נוסף השנה, בסך 90 מיליון שקל, שזה 1.9 ש"ח למניה. הדיבידנד הזה מצטרף לדיבידנדים קודמים שהכרזנו עליהם במהלך 4 הרבעונים האחרונים, השנה האחרונה. חילקנו בסך הכל בתקופה הזו 360 מיליון שקל, שהם 7.6 ש"ח למניה. לצד ההשקעות שלנו, שימו לב ליציבות בחוב נטו, ללא אביב מליסרון, יצאנו בתחילת השנה מ-11.5 מיליארד ש"ח, ועל אף ההשקעות וחלוקת הדיבידנד והפרשי ההצמדה שמגדילים את החוב, אנחנו עדיין ב-11.5 מיליארד ש"ח חוב נטו, הרבה כתוצאה מאותו תזרים שוטף חזק שמקטין את יתרת החוב נטו. יתרת חוב נטו ל-30 ביוני, 11.5 מיליארד ש"ח. לסיום החלק שלי, נזכור את הפעילות המימונית הנרחבת שביצענו ברבעון לאחריו, הרבה גם מ-1 ביולי ועד היום, כולל היום בבוקר. אנחנו ראינו ב-30 ביוני פירעונות בשנה הקרובה של 3.7 מיליארד שקל. אבל למעשה מ-1 ביולי ועד היום עשינו מהלכים משמעותיים, כך שנכון להיום אנחנו רואים בשנה הקרובה פירעונות בהיקף של 1.7 מיליארד שקל ולא 3.7 מיליארד ש"ח. מה עשינו למעשה? הנפקות, 3 הנפקות משמעותיות, אג"ח י"ט 400 מיליון ש"ח, אג"ח כ"א 700 מיליון ש"ח, וסדרת נעם חדשה, סחירה לתקופה של שנה, נעם 5, בהיקף של כמעט 700 מיליון ש"ח, כמעט 1.8 מיליון ש"ח גיוסים. את הנעם 5 אגב, שהוא גיוס שקלי, צמוד לריבית בנק ישראל, עשינו עליו עסקת החלף מול חדרי עסקאות של בנקים, כך שאפקטיבית גייסנו את הנעם הזה בריבית שהיא אפילו מעט נמוכה מריבית אג"ח ממשלתי לתקופה של שנה. סך הגיוסים האלה שימשו אותנו לפירעון חובות, פרענו חובות, כמו שציינתי, למעלה מ2 מיליארד שקל,
נזכיר את אג"ח י' ואג"ח י"א, 300 ו-900 מיליון שקל בהתאמה, פירעון סופי, ירדו ממצבת החובות שלנו, והיום בבוקר, ממש היום בבוקר, פירעון חלקי מוקדם בהיקף של 700 מיליון ש"ח של סדרה אג"ח י"ד. בשורה התחתונה, מתוך 3.7 מיליארד ש"ח, אנחנו עם 1.7 מיליארד ש"ח במח"מ ארוך יותר ובריבית כמעט ללא שינוי. בשלב הזה אני אחזיר את רשות הדיבור לאופיר. תודה רבה. תודה רבה. נסכם עוד כמה נקודות חשובות בתוך התוכות שלנו. אז קודם כל מבחינת הפיתוח העסקי העתידי של החברה, אז אתם מכירים את הדוחות שלנו, אנחנו מאוד מפורטים ומאוד שקופים ומאוד מדויקים, וגם לשמחתי עמדנו בתחזיות. אז בואו נדבר רגע אחד על התחזיות קדימה. יש לנו תוספת של כ-350 מיליון שקל ל-NOI מפרויקטים חדשים שחלקם כבר בבנייה וחלקם בתכנון ויתחיל בנייה שלהם בהמשך. אני רוצה להגיד שתי מילים על הפרויקטים האלה. אז קודם כל לגבי ה-227 מיליון שקל, שזה שליש מה-350 מיליון שקל, זה פרויקטים שכרגע התחילו בבנייה, כמו לנד מרק בי, זה פרויקטים שבשיווק מאוד מאוד מתקדם, כמו עופר יבנה וכמו עופר בנוף הגליל, עם תמהיל מאוד חזק בתחום של הקמעונאות, ואנחנו מרגישים מאוד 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 חזקים עם ה-NOI הזה, ורמת הביטחון שלי בו היא מאוד גבוהה. גם לגבי השליש השני של הפרויקטים שעוד לא התחילו להיבנות ויתחילו בקרוב, מדובר על פרויקטים גם ביוקנעם, בהרחבה שאנחנו מבצעים שם, וגם בטירת הכרמל, וגם במקומות נוספים, כמו יש ברחובות ויש בלינקולן, שזה נקודה מאוד מאוד אסטרטגית, נקרא לזה, בתל אביב. לינקולן, אם ניקח לדוגמה, אנחנו עוד בעיצוב אדריכלי עם העירייה, ויש כבר 3 מתעניינים לקחת את כל הבניין. אז אני מרגיש גם לגבי השליש הנוסף, שמדובר ב-NOI שיהיה NOI חזק, ואנחנו מרגישים ביטחון מאוד רב, שאכן נוכל לעמוד בתחזיות האלה, שזה מאוד משמעותי. עושים תחזיות שהן במספרים, שאנחנו יכולים להגיד שאנחנו מרגישים ביטחון גבוה, שגם נוכל להביא את המספרים האלה. אם אני מסתכל על ההתפלגות של שלושת התחומים שאנחנו פעילים בהם, אז באופן כללי העוגה גדלה, וכל פעם אני מחזיר ל-2019, אני לוקח את זה היום, אבל בואו נדבר רגע אחד על העתיד. אז אתם רואים שהעוגה גדלה משמעותית בין מה שהיה, מה שכיום נמצא, למה שיהיה בעוד מספר שנים, ותכף נפרט כמה שנים ואיך. אבל כרגע הסכמטית אתם רואים את הגידול בעוגה הזאת, כאשר לעוגה הזאת יש את החלק שמדובר על המגורים, שהוא כבר רוקם עור וגידים, והוא כבר מרכיב כ-11% בטווח העתידי מפרויקטים שקיימים היום במליסרון, במגורים, במשרדים ובקניונים. אז היחס שלו הוא כרגע כ-11%, אנחנו גדלים בכל התחומים. התרכזתי היום דווקא בתחום של המשרדים, ונתתי אאוטלוק בתחום של הקניונים, אבל גם במגורים, אתם רואים כמו שהוא לוקח בחשבון סדר גודל של 11% מהעוגה הגדולה מאוד שקוראים לה מליסרון, שהולכת וממשיכה לגדול. ואם נחזור לראות על מה אנחנו גדלים ומתי אנחנו גדלים, אז ה-NOI שלנו כיום מסתכם לבערך 1.5-1.6 מיליארד שקל, בתחזית שלנו מגיע לכמעט 2 מיליארד שקל. התחזית הזאת לא לוקחת בחשבון חידושי חוזים, כמו שדיברנו בשקף השלישי, בהיקפים כאלה ואחרים במסחר ובמשרדים וכולי. היא לוקחת בחשבון את מה אנחנו חוזים שבתוכניות העסקיות שלנו, מהפיתוח העתידי של הנכסים שכבר קנינו או קרקעות שכבר קנינו, וטבעות שאנחנו קידמנו ואנחנו נספיק לקדם על קצה טווח התחזית שכבר יניבו NOI. אם מסתכלים בדרך ב-30 ביוני שנה מהיום, אנחנו כבר כ-150 מיליון שקל יותר ב-NOI, ל-1.7 פלוס מיליארד שקל ב-NOI. כמו שאמרתי, כשנגיע לכמעט 2 מיליארד שקל, עוד לפני חידושי חוזים והסכמים, זה בהנחה ואין מדד ולא הוספנו שקל לשכר דירה, גם לא בחידושי חוזים והסכמים, ועמדנו בתוכניות שלנו, וכמו שאמרתי, אני מרגיש מאוד מאוד חזק
בגידולים שאתם רואים פה, וגם בתחנות של ה-130 מיליון שקל, ואחרי זה 95 מיליון שקל, ואחרי זה 117 מיליון שקל, אנחנו מרגישים מאוד מאוד חזקים בנקודות האלה. כמובן, ללא מלחמות וללא אסונות כאלה ואחרים. ה-FFO אפילו עוד יותר גדול, 24%, הוא גדל כמובן מהשינויים שדיברנו לגבי ה-FOI, סליחה, לגבי ה-NOI, וגם משינויים שנובעים מנושאים של החלפות חובות וריביות ומיסים. נקודה חשובה להגיד פה, שאתם רואים, ה-FFO של היום 1.2, ובתחזית שלנו יגיע ל-1.5 מיליארד שקל, זה תזרים תפעולי. שוב, ערב הקורונה היינו 700, הוא כפול ממה שהיינו, ועברנו 5 שנים מאוד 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 לא פשוטות. לא היינו יודעים לפני 5 שנים שככה ייראה התחזית שלנו 5 שנים אחרי שהתחילה הקורונה, אז שהיינו מחייכים חיוך מאוד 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 גדול. עוד נקודה חשובה, כל זה עשינו תחת זה שגם חילקנו כ-1.2 מיליארד שקל בדיבידנדים. זאת אומרת, FFO זה המקום גם להזכיר את הדיבידנדים, כי FFO גם לוקח בחשבון מימון, ומסתכל בראיית הבעלים, כמה בעצם יש להם תשואה להשקעה. אז חוץ מזה שאנחנו מביאים תשואה היום של 1.2 מיליארד שקל בתזרים שוטף, ונביא 1.5 מיליארד שקל בתזרים שוטף, גם הבאנו תשואה ב5 שנים האחרונות של עוד 1.2 מיליארד שקל בדיבידנדים. ואני חושב שזה מסכם באופן כללי את הפעילות העסקית, גם למחצית הראשונה של שנת 2025, אבל גם באופן כללי ב5 שנים האחרונות. ועל זה צריך להוסיף גם את המגורים. כלומר, כי אנחנו בעצם, כל מה שדיברנו עד עכשיו, בשני השקפים האחרונים, זה מניבים, NOI וכו'. צריך לנסות לתרגם גם את המגורים, את הרווח התפעולי מהמגורים, ולהוסיף אותו בעצם לרווח התפעולי, קרי NOI, של המניבים באופן סכמטי. כי השקענו הרבה כסף, קנינו חברה, אנחנו משקיעים בקרקעות, אנחנו עובדים על זה מאוד מאוד קשה. איך זה בא לידי ביטוי? וזה לא NOI, זה בסוף מגיע כרווח תפעולי. אז ניסינו לעשות פה איזושהי חלוקה בין ה-NOI לבין הרווח התפעולי המייצג שיהיה לנו בעוד מספר שנים, כפי שאתם רואים את זה ככה מהתחום של המגורים, שהוא לוקח בחשבון את המחירות שנגיע אליהם בטווח של עוד 5 שנים, ואת ההתקדמות בביצוע, כי בסוף, כמו שאתם יודעים, במגורים זה מכפלה של שיעור הביצוע באחוז המחירות מתוך הפרויקט. וזה יוביל אותנו לתוספת של עוד 400 מיליון שקלים, כך שבאופן סכמטי אפשר להגיד של-1.9 נוכל להוסיף עוד כ-400, אנחנו מדברים על 2.3, 2.4 מיליארד שקל שאנחנו רואים בקצה טווח התחזית שלנו, ואני מקווה שמכל מה שסיפרתי עד עכשיו אתם מרגישים גם כן חזק כמוני בנושא הזה. אז לפני שאני מסיים, אז אני רוצה להודות לכם שהגעתם, אני רוצה להודות לצה"ל ולכוחות הביטחון ששומרים עלינו ומאפשרים לנו, בזכותם זה לא היה קורה. כל הדברים שאנחנו רואים כרגע בשוק ובמחירות ובפדיינות והדברים המוצלחים נובעים מכך שצבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון מצליחים לייצר לנו פלטפורמה שאפשר להמשיך לעבוד מבחינה כלכלית במדינת ישראל למרות כל מה שקורה, ונאחל לחזרה של החטופים שלנו, אסור לשכוח את זה ליום אחד. תודה רבה ותצאו לחופש, זה אוגוסט. כעת נעבור לשלב השאלות והתשובות. לשלוח שאלה השתמשו בכפתור הצ'אט נמצא בתחתית המסך שלכם. לפני השאלה רשמו בבקשה את שמכם המלא ושם החברה שלכם. אין שאלות? אני חוזר על ההוראות. כדי לשלוח שאלה, השתמשו בכפתור הצ'אט הנמצא בתחתית המסך שלכם. לפני השאלה, רשמו בבקשה את שמכם המלא ושם החברה שלכם. שאלה הבאה, ראשונה, איך אתם מכינים את הקניון בפתח תקווה לקראת התחרות מצד B? כן, אז אני מתייחס לתחרות מצד B ובאופן כללי לתחרות. פתח תקווה זה קניון מאוד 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 חזק, אחד הקניונים הכי מוצלחים שיש לנו במליסרון, ומהמוצלחים ביותר שיש במדינת ישראל.
כן, בפתח תקווה נמצא הקניון, אני חושב, המוצלח ביותר במדינת ישראל, חוץ מרמת אביב. ואנחנו מתארגנים שם בכמה אופנים, והתחלנו את זה כבר לפני שנתיים. דבר ראשון, והחשוב ביותר, זה התמהיל. תמהיל החנויות, תמהיל הסוחרים, הוא חייב להיות עדכני ורלוונטי לתקופה שאנחנו נמצאים בה. אז עשינו כמה פתיחות וכמה השקות, אני לא אגיד את השמות של החנויות הגדולות שהשקנו שם, וחידשנו שם בצורה משמעותית את החנויות ואת הסוחרים, בין אם זה בקומה הגבוהה, הבינונית וההתחלה. חוץ מזה, הכנסנו גם סוחרים חדשים שלא היו קיימים קודם בקניון, אתם מוזמנים ללכת לבקר. בין השאר אתם תראו שם את הזרה הגדולה ואת פול ואת ברשקה החדשות, ואתם תראו שם את ויקטוריה סיקרט שנכנסה, ואתם תראו שם גם בפארם דברים חדשים, וזה אני חושב אחד הדברים הכי חשובים שיכולים להיות בקניון. מעבר לזה, אנחנו אישרנו לעשות שיפוץ, ואנחנו מתחילים הרבעון הזה את השיפוץ של הקניון, שיפוץ בסכום של עשרות מיליוני שקלים, זה כתוב בדוח שלנו, שבעצם יחדש וירענן את הקניון, שיראה רמת אביב, מבחינת התקרות, מבחינת התאורה, מבחינת הריצוף. אנחנו מתחילים עבודה שתימשך במהלך שנת 25 ומחצית 26, כי זה לרוב עבודות בלילה, ותוך כדי שהקניון עובד, הוא גם לא ייסגר ליום אחד, אנחנו גם נפתח את העיניים בעוד שנה ונראה קניון מחודש ויפהפה. אלה הדברים המשמעותיים שאנחנו עושים להתארגנות עם התחרות. השאלה הבאה, מתי צפי תחילת השיווק בשדה דב, והאם יש שינוי בהערכות הרווחיות הגולמיות עקב שינוי המחירים למטר באזור? אז הצפי לתחילת השיווק הוא בעוד כ3-4 חודשים בערך. אנחנו בחרנו אדריכל, אנחנו צריכים לאשר את התוכניות האדריכליות ולראות שיש לנו תוכניות קומה, שיהיה חומרים שיווקיים שאפשר למכור דברים שהם הרבה יותר מוחלטים ולא אופציות למכירה, ואז נצא לשיווק. זה ייקח עוד כמה חודשים. התוכניות העסקיות שלנו לא משתנות, אנחנו נמצאים בלוקיישן פנטסטי בשדה דב, אנחנו קו שני שלפנינו יש שטח חום של העירייה, זאת אומרת היא יכולה להקים שם נניח בית ספר, ובמקסימום גובה זה 9 קומות, כי אנחנו בעצם מקומה עשירית אצלנו, ויש לנו 40 קומות במגדל, אנחנו בעצם קו ראשון לים ואף אחד לא מסתיר לנו. אז זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו נמצאים באזור הצפוני של שדה דב, שהוא גם יותר גבוה, ולכן גם אנחנו, כל המתחם שלנו גבוה ב17 מטר יותר ממתחמים באזור המרכז, כך שתוכניות שלנו לגבי המחירים לא משתנות, ולעת עתה לא משתנות אפילו לא בשקל. שאלה הבאה, תרומה של ה-NOI ללנדמרק A הוכר במלואו ברבעון הנוכחי? אני אענה על התשובה הזו. ברבעון הנוכחי לנדמרק תרם לנו 26 מיליון שקל, קצב שנתי של 104 מיליון שקל. חסר עוד כ10% של אכלוסים שבאים רק ברבעון הקרוב וזה שאחריו, על מנת שנכיר תרומה מלאה. אין שאלות נוספות. אני מחזיר את רשות הדיבור למר שרית. בבקשה. רק נשאר לי להגיד לכם, תהיו חזקים. תודה. בזאת הסתיימה שיחת המשפיעים של מליסון ברבעון השני לשנת 2025. תודה לכם בהמשך יום נעים.